האם אנחנו יכולים לבנות פונקציה שמקבלת מספר מסוים של פרמטרים, אבל לשלוח מספר אחר של פרמטרים? בואו נראה. יש לנו פה static void, נקרא לפונקציה print, ונגדיר שהפונקציה מקבלת a, b וstring c. ומה שנעשה פה זה בואו נדפיס את a, בואו נדפיס את b, ובואו נדפיס את c. אנחנו הולכים לקרוא לפרינט, ודרך אגב, אם אנחנו נמצאים בתוך הסוגריים ולוחצים על control shift space, אז המערכת פותחת לנו את הטול טיפ הזה, שאומר לנו בדיוק מה הפונקציה מקבלת. למה היא אומרת את זה פעמיים, זה אף אחד לא יודע, אבל זה מה שאקליפס עושה. ואם אנחנו לוחצים control space, האמת שcontrol space גם נותן לנו את זה, לא צריך control shift space, ואז היא אומרת לנו, תקשיבו, הפונקציה מקבלת a, b ו-c, והנה המשתנים שלהם, string זה c, ו-int זה a, ו-int זה b, a זה int, b זה int, ו-c זה string. אז אנחנו צריכים לשלוח עכשיו 10, 20 ו-hi, הכל בסדר, אם אנחנו מריצים, זה עובד פרפקט, בא לי לשלוח עוד אחד. כמובן שהפונקציה לא מסכימה, בא לי לשלוח אחד פחות, כמובן שהפונקציה לא מסכימה. בא לי לשלוח במקום string integer, פונקציה לא מסכימה. אבל יש מקרה מאוד מיוחד שזה כן ניתן לביצוע במקרה מאוד מסוים. שימו לב. אם אני רושם את הדבר הבא, בואו נמחק את זה וניפטר מאלה, ונגדיר כאן איזשהו מערך בצורה כזאת. במקרה הזה אנחנו מחויבים לשלוח מערך. כמובן שאנחנו רואים ש 10, 20, 30 זה לא מערך. אם היינו רושמים את זה, int numbers שווה new int בגודל, בוא נניח אפילו נגדיר את המערך בצורה כזאת, 10, 20, 30, 40, 50. בתוך הפונקציה אנחנו רוצים לרוץ, בואו נרוץ ב-for each, int item, נקודותיים, arr, ונציג את האייטם שלנו. עכשיו אם אנחנו שולחים את ה-numbers, אז אנחנו אמורים לראות שהכל מסתדר כמו שצריך. נריץ, והנה אנחנו הצלחנו לקרוא לפונקציה, אבל לא שלחנו מספר שונה של ארגומנטים. הפונקציה קיבלה ארגומנט אחד, אנחנו שלחנו לה ארגומנט אחד. אנחנו יכולים לעשות משהו קצת אחר. אנחנו יכולים לבוא לפונקציה, להוריד את הסוגריים, זה כמובן יהיה אינטג'ר בודד, אבל לשים פה שלוש נקודות. ברגע ששמנו שלוש נקודות, ג'אווה יודעת שה-ARR הזה יכול להיות שני דברים. א' זה מערך, ב' זה סדרה של מספרים שג'אווה הופכת אותם למערך. מה זה אומר? הנה אנחנו רואים שקראנו לפונקציה ושלחנו את המספרים. בואו נריץ, ויש לנו כאן מערך של מספרים. אבל בואו נקרא לפונקציה הזאת עוד פעם, ונשלח